שלום וברוכים הבאים ל-ReadyMix Go. לחצו על הורדת אפליקציית ReadyMix Go לנייד שלכם. הקלידו שם משתמש וסיסמה. במידה ואין לכם עדיין פרטי התחברות, פנו לכוכבית 6167. קראו ואשרו את תנאי שימוש ותנאי פרטיות. בחרו אתר עבודה. הגעתם ל-ReadyMix Go. לבקשת הזמנה חדשה, לחצו כאן. מלאו את כל נתוני ההזמנה. אתר עבודה. איש הקשר להזמנה, ניתן לבחור איש קשר מהרשימה או להוסיף איש קשר חדש. בחירת אלמנט. בחירת מוצר, כאן יופיעו המוצרים המובילים. בלחיצה על חיפוש בכל המוצרים, תוכלו לראות את כל מגוון המוצרים לפי ההסכם שלכם. כמות. במידה ואתם צריכים פלוס, לחצו כאן. בחרו את מועד ההספקה. תאריך. שעת הספקה. שיטת יישום. ריווח משלוחים. ואם יש הערות למפעל, אנא ציינו בהוראות מיוחדות. בסיום לחצו על התקציר. בדקו שכל הפרטים נכונים. בלחיצה על הפלוס תוכלו לשכפל את ההזמנה. וכבר ברגע זה לתכנן קדימה. הכל תקין? אשרו את הבקשה. הבקשה נשלחה בהצלחה. סטטוס ההזמנה יעודכן לממתין לאישור ההספקה. כל מה שנותר עכשיו לוודא שההזמנה אושרה. אנו לשירותכם ולרשותכם בכל עת.